שלום דוקטור קובי עזרא. שלום. היום נדבר על חומצת אמינו S-אדנוזיל L-מתיונין. אז ספר לנו אודותיה. S-אדנוזיל L-מתיונין, או בקיצור SAM, SAM, נוצר בגופנו בעצם באופן טבעי מחומצת האמינו מתיונין עם אדנוזין טריפוספט, ATP. למעשה היא נחשבת לחומצת אמינו במטאבוליזם הראשון של מתיונין. פעילותה כמשככת כאבים ונוגדת דלקת בנומל לתרופות בלתי סטרואידיות נוגדות דלקת, נסאיד מה שנקרא, היא חיונית לבניית סחוס, לכן היא יעילה למצבים של אוסטאו-ארתרייטיס. שימושים רפואיים בסם הם בעיקר לטיפול בדיכאון, נדודי שינה, היות והוא מגביר את האנזים שממיר סרוטונין למלטונין, הורמון השינה, וכתוצאה מכך יש לנו משרה שינה בצורה יותר יעילה. הוא יעיל להפרעות נוירולוגיות, הפרעות עצביות, כגון דמנציה ונוירופתיה, לטיפול באלצהיימר ומחלות כבד, יעיל לטיפול באוסטאו-ארתריטיס, ראומטויד ארתרייטיס, דלקת בסחוסים, פיברומיאלגיה גם כן. הסם חיוני גם לוויסות מצבי רוח, וזאת על ידי עליית של רמת הנורוטרנסמיטורים דופמין וסרוטונין. מקורות במזון הוא מצוי בכמויות נמוכות, אך דיאטה דלת חלבונים עשויה להפחית את רמת הייצור של הסם בגוף שלנו. מצד שני, אכילת כמויות גבוהות יותר של חלבונים בתפריט לא תמיד תביא באופן ישיר לעליית הסם. הגברת צריכת המתיונין תגרום להגברת ייצור הסם, כי היות ומתיונין מצוי ברוב המזונות החלבוניים כגון בשר, דגים, עופות, ביצים. יש לומר שתזונה צריכה להכיל רמה גבוהה של ויטמינים B12, B6 וחומצה פולית, היות ונטילת שלושת הוויטמינים הנ"ל מסייעים בעצם ליצירת הסם הרבה יותר מצריכת חלבון מופרזת בתזונה ובדיאטה שלנו. האם ישנם מקורות במזון? אתם מוזמנים לעשות לנו לייק ולשתף את החברים שלכם. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותנו בתגובות.